מכובדיי, הדור הנוכחי ממשיך את עשיית קודמיו בהגנת המדינה, והוא מתגלה בחודשים האחרונים במלוא כוחו, במלוא עוצמתו. וככל שהצטברו העדויות על הטבח הנורא, כך הצטברו העדויות על גילויי הגבורה בשטח. החיילים והחיילות בקו הראשון, כיתות הכוננות, השוטרים והשוטרות, צוותי השבק, אנשי הכבאות, ההצלה והרפואה, והרבה מאוד אזרחים מן השורה, אף אחד לא עמד מנגד. הם הסתערו קדימה בחירוף נפש אל מול מפלצות החמאס כדי להציל כל מי שאפשר. הם זינקו אל תוך האש מתוך ערבות הדדית, מתוך הרצון לגבור על המרצחים הנתעבים, מתוך אהבת מולדת, מתוך הקשר הבלתי מנותק לאדמתנו ולגורלנו המשותף. כל אלה משמשים עוגנים של עוצמה, עוגנים שיבטיחו לנו בעזרת השם את הניצחון. כך נאמר בספר נחמיה, הילחמו על אחיכם, בניכם ובנותיכם, נשיכם ובתיכם. המחויבות האיתנה למדינתנו מקיפה את כלל לוחמנו במלחמה הקשה, יהודים, דרוזים, נוצרים, מוסלמים, בדואים, צ'רקסים. לפני כמה חודשים קיימתי ביקור תנחומים בבית משפחת אבו לטיף בעיר רעת. חיבקתי שם את בני משפחתו של הלוחם הבדואי אחמד אבו לטיף שנפל בקרב. אמרתי להם שאני מבין היטב מה עובר עליהם. כמוהם, הוריי התייסרו בנפול אחי. תאופיק, אביו של אחמד, סיפר שבנו נהג לומר, אני גאה להיות בדואי שמשרת בצבא הגנה לישראל. כשאחמד יצא ליחידה שלו ב-7 באוקטובר, הוא הדגיש שלא יחזור הביתה עד שאחרון החטופים יחזור לביתו. אחמד לא זכה לראות בהשלמת המשימה. אנחנו השלמנו כמחציתה, אבל אנחנו מחויבים להשלימה את המשימה הקדושה הזאת.